חזרה ללימודים! תגיד, זה מפורר? זה מפורר? למה אתה לא מגיב? למה אתה לא מגיב? מה? תגיד, מה אתה עושה אחרי זה? בא לך ללכת לאכול פיצה? נגמר הפיצה! רוצה? תביא לי רגע עט! רוצה? לא תקבל! מה אתה רוצה לדעת עכשיו? מורה, תעביר לי אותו, הוא משעמם! תלך, תעביר לי אותו, הוא משעמם כבר! מה אתם רוצים? מה זה? לא מעניין! מה אתה עושה? מה אתה עושה? תגיד, בא לך ללכת אחרי זה לסרט? הסרט לא משהו, אבל בסדר, שמעתי מוכרים פה פופקורן, חכה רגע. קורן, אז הבאתי את הפח, גם הייתי צריך סינה, חכה רגע. רגע, לא בעצם השירותים, אוי ואבוי, מה זה היה? אתה דפוק? מה, אתה רוצה מלחמה? אתה לא מכיר אותי, אני פסיכופת. יא! אתה רוצה שנעשה פורים? תראה איזה יפה זה עליך. צוקרברג, בוא תגיד שלום. תראה, הוא כמו השטן רק בליצן. זה שלך? למי אמרת שקל? למי? תראה, זה מתן, אתה רוצה מתן? אין לי פלאפון שתים למתן. יא! ארנק! אני אשיר! אוי, לא אטוס! עוד 10 אגורות. זה הקודם. אבל תגיד, זה מפריע לך? זה מפריע לך? אפשר עט? אני לא אסבוכר לך שאני זה ככה? זה מפריע? מה עוד יש לך? יש לך מחשבון? איך שהוא עושים את זה? למדתי את זה בכיתה 2 שהוא שם. יא! מה לך? שמיר קלמר? שלום. אז לא ניגע. כזה הוא יכנס עליי. אתה אוהב את אמא? אתה אוהב את אמא? ואת הרב שמיר אתה אוהב? ואת לאה? כולם אוהבים את לאה. איך אתה לא אוהב את לאה? אתה לא אוהב את לאה? ואת ניר אמרו? את אבא או את אמא? אולי את אח שלך, לא יודע, אולי... קש, תאכל, אתה רוצה לאכול? זה טעים, זה טוב, זה מזיד. אתה רוצה לאכול שם? אגב, מה אתה חושב על לימודי... מה אתה מלמד בעצם? מה אתה מלמד אגב? הרי בינינו, מה אתה מלמד? אתה מלמד כלום ושום דבר. אתה 21 שנה יושב פה ועובד על העננה. בינינו, נו. אתה כמוני, אני 6 שנים אני פה ואני לא עשיתי כלום. הנה מירה יודעת, מירה תעני לו, לא משנה, יותר מדי לאט. מה אני אומר לך? מה שתית? אני חייב לדעת מה שתית. זה התחיל בתה בבוקר. ועברנו לקפה, אבל אני לא אוהב קפה, אז הכנתי שוקו. אולה, איזה כיף, נבעלים פה. תגיד, אתה עושה צחוק? למה אתה לא שומר? ואם יבוא מחבל או אינטרסנט, או אולי מירה כשהיא ביום רע? אז נכניס את מירה ביום שערה? מה, אתה רציני? בוא, אני... לאה, את רוצה תה? יש לנו גרעינים נזלי, זה נורא בריא. תגידי לך, זה את כל החומרים שאשר כותב, אנחנו מביאים לפה. למה אשר כותב? כי מי יכתוב בסם? בינינו. אז אנחנו מביאים את זה לפה, ופה אנחנו שומרים את זה במקרר. ואז מכינים איזה גרניום נוזלי, זה יוצא נהדר. נהדר! כמה חנפצים ישבו פה, איזה קטע, תדע לך מה זה מרגיע פה בלי הרבנים? וואי, אני ממש יכול לשבת פה לישון, לא שבתפילה בבוקר אני לא ישן, אבל זה רק בדבר תורה, זה לא אשמתי, הוא ממש שעמם, זה לא הרב שמיר, זה פשוט הקטעים שהוא בוחר לשדר. שורפות לי הידיים, זה לא כמו מלאכי השלג האלה. וואו, זה בית כנסת מדהים, איזה אווירת טירוף! יש פה מזגנים, המזגנים עובדים? זה מעברר, מה עוד יש פה? המזגן עובד! הוא עובד, תראה! אני לא יודע מי הדליק אותו, אבל הוא עובד! מה אתה חושב על לימודי המתמטיקה בבית ספר, המורה? לימודי המתמטיקה? הם מאוד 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 גבוהים. תסתום את הפה שלך דברים, מי אתה מדבר? אני חושב שהם טובים מאוד. ברוך השם, תלמידים מצליחים, משיגים. בסוף הם גם בטכניון. הם מצליחים באמת? חוץ ממך. הם מצליחים באמת? כי אני לא הצלחתי, ואמרו לי שאני אצליח ולא הצלחתי.